ממש קשה לענות על השאלה מה קיבלתי, כשבאמת יש איזו חוויה שבכל יום למידה יש איזה שפע של תובנות כאלה שהמחברת שלי כבר נגמרה. חלחל לכל מקום. יש לי משפחה וגם בזוגיות וגם חברים, ולהיות יותר נוכח. לבנות ארגונים וקהילות שפועלים באופן כזה שבו אנחנו לא אחד נגד השני או על חשבון השני. אני חושב שהתוכנית נתנה לי המון כלים לעשות את מה שאני עושה ביום יום, שזה להנחות קבוצות ולהנחות מעגלי למידה. בכל יום מין המון תובנות כאלה שהן ברמת המתודה, האופן, הצורה, הסטינג. בפרקטיות ובמקצועיות של התכנון ושל העברה של התכנים היה מאוד מרשים. השאלה היא מה את יוצאת ואיך זה משרת את העשייה שלך. אז רקמה זו התוכנית לימודים שאנחנו היינו רוצים שתהיה לנו כשהתחלנו, ולא הייתה בדרך שלנו בהנחיה ארגונית וקהילתית. אני חושבת שאחת הסיבות המרכזיות שיצרנו אותה זה לשקם את האמון של אנשים שזה אפשרי ליצור עולם שעובד לכולם. ושאיכשהו לא מלמדים את זה בשום מקום בישראל. לא מלמדים את העולמות האלה ביחד. כאילו יש סוציוקרטיה ויש ייעוץ ארגוני דיאלוגי ויש השתתפותיות ויש גישור וטיפול קהילתי בקונפליקטים ויש תקשורת מקרבת ויש אנשים שהם בעניין של טיפול וריפוי ועבודה עם הגוף ועם הרגש, אבל כל הדברים האלה ביחד לא חוברים לכזה, היי, אפשר להתארגן ככה, זה קשור, זה אורגני, זה חלק מאותו הדבר.